כשאני רוצה לשתף מסך דרך ה-share screen, אני צריכה לשים לב שפתחתי כבר את המסכים, או פה בצד שמאל, או בשורת המשימות למעלה אצל מי שזה מופיע לו, או על שולחן העבודה. כשאני לוחצת share screen, המסכים שפתחתי לאחרונה נמצאים לי פה. לפעמים הוא לא מציג את הכל, ואז יש אפשרות, יש פה איזשהו כפתור, שמאפשר לי לפתוח עוד חלונות. אז אם אתם לא מזהים את כל המסכים שפתחתם לאחרונה, תלחצו עליו. כרגע הכל פתוח לי. כמובן שאם אני רוצה להשמיע את הסאונד, אני פותחת יוטיוב, אני מקרינה איזשהו סרטון, אני אסמן את האופציה של Share Computer Sound. זאת אופציה שלפחות בהגדרה גורמת לסרטונים להופיע באופן מיטבי. אחרי שסימנתי את מה שאני רוצה, אני משתפת. אם זה מצגת, לחצתי עליה, עכשיו כולם רואים. אם אני רוצה להפסיק, אני עושה סטופ שייר, ולוחצת עוד הפעם, ובוחרת. עוד פעם, לפי האייקון אני יכולה לזהות האם זה אתר אינטרנט, האם זה קובץ PDF, תמונה, אתר אינטרנט, נכנסתי לגוגל, ופה אין לי שום בעיה ברגע שאני באינטרנט לעבור בין שורת המשימות למעלה, בין הכתובות למעלה, ולכן כדאי מראש להגדיר את הכתובות שרלוונטיים לזום, לאותו הזום. עוד הגדרה שהיא חשובה, זה פה ב-Advanced. כשאני רוצה לשמוע פסקול, אם אני רוצה להשמיע פסקול בלבד, רק שמע, אני בוחרת את האופציה הזאת, אני יכולה להשמיע מוזיקה מהיוטיוב ולהקרין איזושהי מצגת. יש לי כמובן, אם אני חוזרת לבייסיק, את האופציה של הלוח החלק. אני יכולה לבחור באותים, לסמן עליו, וסטופ שייר.